מוזמנים לכתוב, ואנחנו נשתדל לענות. זהו, ואנחנו מתחילים, ושלום לאורח הראשון שלי, פרופסור איתן קרם, מנהל האגף לרפואת ילדים ומנהל המרכז לסיסטיק פיברוזיס בבית החולים הדסה. שלום. מהי סיסטיק פיברוזיס? איזה מחלה זאת? סיסטיק פיברוזיס היא מחלה תורשתית. היא המחלה התורשתית השכיחה ביותר בעולם המערבי. היא מחלה שנגרמת על ידי פגם בגן, שאחראי על הפרשה של מלחים ומים בצינורות הגוף. האיברים העיקריים שמעורבים במחלה הזאת זה מערכת הנשימה, מערכת העיכול, מערכת הרבייה בזכרים ומערכת הזיעה. אז מה למעשה קורה? מה גורם ממש למחלה? זו מחלה גנטית. כלומר, אתה אומר, יש פגם בגן שגורם למה נעשה שם, מה לא בסדר? אנחנו בעצם מדברים במערכת הנשימה על מערכת ההגנה של הריאות. הגוף שלנו מצופה באור. מערכת העיכול, יש לנו את הקיבה, שזה מלא חומצה שעורק את החיידקים שנכנסים. מערכת הנשימה, אין לה מערכת הגנה כזאת יעילה. והיא פתוחה לאוויר החיצון. והיא חייבת להיות פתוחה לאוויר החיצון. ולכן יש לה מערכת הגנה נפרדת. המערכת הזאת בנויה בעצם, אם נסתכל עכשיו בצילום שנה לפנינו, אנחנו נוכל לראות תמונה וירטואלית שבה אנחנו רואים תעלות שמפרישות כלור, יחד עם הכלור יוצא נטרן, ועם הנטרן יוצא מים. כתוצאה מזה, הריסים שמצפים את מערכת הנשימה, והם חלק ממערכת ההגנה, ומעליהם נמצא שכבה עדינה של ריר, שהיא בעצם המעטה הפיזי, על ידי כך הם בעצם מגינים על מערכת הנשימה. אבל אם התעלה הזאת נחסמת, או לא עובדת, כמו שאנחנו רואים כאן, כתוצאה מזה אין הפרשה של מים. מסתמת, ממש ראינו שהיא מסתמת. או שהיא לא נוצרת בכלל. אוקיי. ואז יש התייבשות של השכבה שמצפה את מערכת הנשימה, הריר מצטבר, הוא לא יכול להיות מנוקז, חיידקים מתיישבים, אינם מפונים, וכתוצאה מזה יש זיהומים חוזרים, שבסופו של דבר הורסים את מערכת הנשימה, הורסים את הסימפונות, הורסים את הריאות. מה השכיחות? אמרת שמחלה הגנטית הכי שכיחה. מה השכיחות שלה? כמה ילדים? השכיחות בארץ היא 1 ל-5,000 לידות. השכיחות דומה ביהודים ובערבים, אבל היא שונה ביהודים בעדות שונות. נניח היא שכיחה מאוד באשכנזים, 1 ל-2,500 או 3,000 לידות. באוכלוסיות, נניח ממוצא עיראק או איראן, היא הרבה יותר נדירה, 1 ל-30,000 לידות. וכל עדה יש לנו היום מפה מה השכיחות כן. של המחלה. אתה אמרת לנו שהמחלה פוגעת במערכות שונות, במערכת הריאה, במערכת העיכול. התסמונות, האם היא פוגעת אצל אדם אחד רק במקום אחד ואצל אחר רק במקום אחר? או הפגיעה, מאחר וזאת מחלה שהיא כללית, פוגעת בכל המערכות בעת ובעונה אחת, ואולי במערכת אחת יותר ואחת פחות? במרבית החולים, הפגיעה היא בעיקר במערכת הנשימה ובמערכת העיכול. הביטוי יכול להיות כבר בשנת החיים הראשונה, על ידי כך שהילד יש לו יציאות מרובות, לא עולה במשקל, וברונכית חוזרת, דלקות ריאה חוזרות. ישנם בסביבות 15-20% מהחולים שאין מעורבות של מערכת העיכול. תוצאה מזה, הביטוי שלהם יותר כאילו אסתמה, ברונכית חוזרת, סינוסיטיס. דלקות ריאה חוזרות. דלקות ריאה חוזרות, והרבה פעמים החולים האלה מתגלים בגיל מבוגר. משום שהם לא חושבים שאולי מדובר כאן בסיסטיק פיברוזיס. האם המחלה באה עם ביטוי שונה, עם ביטוי חלקי, לפעמים בצורה מאוד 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 קשה, ולפעמים בצורה קלה? אתה אומר שיש אנשים שזה מתגלה בגיל מבוגר, ואני זוכר מלפני שנים רבות שילדים היו מתים ולא היו מגיעים לגיל 20. במקרה הטוב היו מגיעים לגיל 20 בגלל מחלה קשה של סיסטיק פיברוזיס עם פגיעה ריאתית. בהחלט יכולים להיות ביטויים שונים ותלויים בעצם בחומרת הפגיעה הגנטית. זאת אומרת, ישנם מקרים שבהם אין בכלל ייצור של תעלות הכלור שדיברנו עליהם קודם. ישנם מקרים שבהם יש יצירה של תעלות הכלור, אבל יש ירידה בתפקוד שלהם, יש תפקוד חלקי. כאשר יש תפקוד חלקי של תעלות הכלור, אז הביטוי הוא, אנחנו קוראים לזה קל יותר. או ההבחנה נעשית מאוחרת יותר, מאחר ואין ביטוי במערכת העיכול, אלא בעיקר במערכת הנשימה, ומאחר ותופעות במערכת הנשימה הן יחסית שכיחות, אז אין נטייה לחשוב דווקא על מחלה שהיא יחסית נדירה. האם יש מקרים שבהם, אתה הזכרת בתחילת דבריך, שיכולה לפגוע בפריון של גבר? האם יש מקרים שהסימפטומטולוגיה הראשונה מופיעה כשבא אדם עם בעיות פוריות? הבעיה העיקרית בפריון בסיסטיק פיברוזיס היא בגברים. בנשים היום אנחנו לא רואים בעיות פריון בכלל. בגברים מה שקורה זה שצינור מוביל הזרע איננו נוצר. או שהוא חסום. וכתוצאה מזה בעצם יש להם תאי זרע,
אבל בנוזל הזרע אין תאי זרע. היום אנחנו יכולים להגיע לפריון, יש לנו לא מעט חולי CF, שיש להם ילדים שלהם, על ידי כך ששואבים תאי זרע, ובהפריית מבחינה מפרים את נוזל. אפשר לשאוב מהאשך ולהפרות את האשך. כן. אבל מבחינה תפקוד מיני, רגיל לחלוטין. עכשיו, כן. ישנן מוטציות כאלה שהביטוי יכול להיות אך ורק בעיה של פריון. ואז אחת הבעיות השכיחות בכך שאין תאי זרע בנוזל הזרע, זה קשור בפגמים בגן של הסיסטיק פיברוזיס. אז באמת איך מאבחנים את המחלה? על ידי בדיקה גנטית? קודם כל ישנה בדיקה פשוטה, בדיקת סריקה, בדיקת תבחין זהה, שבה מליחות הזהה גבוהה. אז בודקים את ריכוז הכלור, נטרן בזהה, ואם זה גבוה, זה מאוד מאוד אבחנתי בסיסטיק פיברוזיס. הבעיה היא שכל הצורות הקלות יותר, הלא טיפוסיות, הולכות גם עם תבחיני זהה תקינים או גבוליים. ואז יש לנו בדיקות נוספות, או בדיקה גנטית. הבעיה עם הבדיקה הגנטית, שהגן של סיסטיק פיברוזיס הוא גן גדול. הוא גן השני בגודלו באדם. כן. ולכן עד היום ידועות קרוב ל-2,000 מוטציות שונות. ולכן לא ניתן לבדוק את כל המוטציות. אז אנחנו בודקים את המוטציות השכיחות בארץ. כן. אבל במקרים הלא טיפוסיים, דווקא שבה מוטציות לא קיימות. יש לנו בדיקה נוספת שאנחנו עושים אותה אך ורק בהדסה, שבה אנחנו בודקים מה שנקרא את פוטנציאל הממברנה באף. שבה אנחנו בודקים בעצם את המוליכות החשמלית באף, היא בדיקה רגישה יותר, שיכולה להבחן את המקרים הלא טיפוסיים. כן. כשאתה מדבר על זהה יותר מלוכה, האם גם יש לה ריח אחר? לא. או הריח הוא אותו ריח? אז ריח אותו ריח, הם גם לא מזיעים יותר, אבל היא מלוכה יותר. יש לי חולה למשל שהובחן בגיל מאוחר, והיה לו כינוי חיבה בבית, קראו לו בייגלה. כי כשנשקו אותו היה מלוח. כן. אז למה באמת, במידה ואין סימפטומטולוגיה, למה כל כך חשוב לנו להבחן מוקדם את המחלה? קודם כל, זה שאין סימפטומטולוגיה, זה לא אומר שאין תהליכים שקורים בתוך מערכת הנשימה. ואנחנו רואים לא פעם שילדים, שההורים אומרים, הם בריאים, הם בסדר, אם אנחנו עושים להם צילומים מתוחכמים, או סיטיסקן, אנחנו רואים לראות כבר שינויים שהם בלתי הפיכים. ולכן אנחנו יודעים היום שככל שהטיפול מתחיל מוקדם יותר, הסיכויי מניעה של התקדמות המחלה הרבה יותר גבוהים. והאבחון נעשה רק כאבחון גנטי, או כמובן בשילוב עם הקליניקה, או יש לנו עוד סמנים אחרים או בדיקות אחרות שיכולות לחזק את האבחון? אלה האבחונים. הקליניקה, תבחין הזהה, גנטיקה ומקרים גבוליים. בדיקת המוליכות חשמלית באף. אז איך נטפל בשלבי המחלה הראשונים? יש לנו חולה, אנחנו הבחנו שיש לו סיסטיק פיברוזיס, אין לו סימפטומטולוגיה, בשלבים הראשונים, כפי שאנחנו חושבים, איך נטפל? תראה, חשוב לי מאוד להגיד שסיסטיק פיברוזיס היום זה לא מה שהיה כשאתה למדת רפואה. כשלמדת רפואה זאת המחלה הסופנית. נכון. היום 50% מהחולים חיים מעל גיל 38. ואנחנו מדברים על כאלה שנולדו לפני 30-40 שנה. כן. התחשיבים אקטואריים אומרים היום ש-80% מהחולים שנולדים היום יחיו מעבר לגיל 50. איך הגענו לזה? בעצם, במהלך השנים, ההבנה שלנו את אופן, באופן שבו המחלה נגרמת, ופיתוח טיפולים, מביאים לכך שאנחנו יכולים היום להביא את החולים, ובארץ, יותר מ-50% מהחולים הם מעל גיל 18. יש אצלנו במרפאה למעלה מ-30 ילדים לחולים וחולות CF. רוב החולים שלי שאינם חרדים ואינם ערבים, שירתו בצבא בהתנדבות. שירות כמעט מלא. זאת אומרת, אנחנו מדברים על אנשים שמתפקדים בחברה. אז מהו הטיפול? הטיפול, קודם כל, הדבר החשוב ביותר זה לשמור על מצב תזונתי טוב. דבר שני, אנחנו טיפול שנקרא פיזיותרפיה, שהוא בעצם ניקוז הפרשות בדרכי הנשימה. הטיפול הזה נכנס בשנה האחרונה לסל הבריאות. לכל החולים מקבלים פיזיותרפיסט, או פיזיותרפיסטית שמגיע להם הביתה, ועושה להם כל יום 45 דקות טיפול לניקוז הפרשות לדרכי הנשימה. 45 דקות. 45 דקות טיפול לניקוז הפרשות. זאת פיזיותרפיה רספירטורית, זה פיזיותרפיה מדויקת לנשימה. לניקוז הפרשות לדרכי הנשימה, כמו שראינו. אם למשל אנחנו ניקח את הקטשופ שלנו פעם, צריכים לנקז אותו החוצה. באותה צורה גם, עם טכניקות שונות, אבל העיקרון הוא לנקז מה שדביק ולא יוצא, לנקז אותו החוצה. דבר נוסף, אינלציות. אנחנו עושים אינלציות של מי מלח. אמרנו שהמלח לא יוצא, המים לא יוצאים, זה מתייבש. אינלציות של מי מלח, שתי אינלציות ביום. יש לנו אינלציה של תרופה שנקראת פולמוזיים, שגם מרככת עליך, אינלציות שלישית ביום. כשיש להם חיידקים מסוימים, יש לנו היום אינלציות של תרופות אנטיביוטיות,
עוד שתי אינלציות. מקומיות באינלציה. אנחנו מדברים על טיפולים יקרים, הם נמצאים בסל הבריאות, אבל מבחינת החולים זה בסביבות שעתיים, שעתיים וחצי ביום של טיפול, על מנת להרגיש טוב. אתה הזכרת תזונה. מה בתזונה רצוי, מה בתזונה לא רצוי, איזה סוג של תזונה מתאימים? אנחנו ממליצים לחולים על תזונה עשירה בשומנים ועשירה בקלוריות. יש להם בעיה בספיגת המזון, האנזימים לא נוצרים, הלבלב פגוע, ולכן יחד עם האוכל הם בולעים גם כדורים שמאפשר להם את עיכול המזון. ילד בן 5, בן 6 עם סיסטיק פיברוזיס יכול לבלוע 20-30 כדורים ביום. הכדורים האלה זה אנזימים שמפרקים את המזון, זה מעיכול. אנחנו מוסיפים להם ויטמינים שמסיסים בשומן על מנת למנוע חסר של ויטמינים, והם מוסיפים להם תרופות אחרות שהם זקוקים להם. איך ההורים משתתפים בכל העניין הזה? כי סך הכל ילד קטן צריך להתעסק איתו 3 פעמים ביום, זו מחלה גנטית, לפעמים ישנם גם 2 ילדים באותה משפחה עם אותה מחלה. יש לנו לא מעט משפחות עם יותר משני ילדים אותה מחלה. העומס הטיפולי הוא גדול מאוד, וזה בעצם מאבק קבוע יומיומי בין איכות חיים ואיכות טיפול. ויש שאלה של האם אני אוותר על איכות טיפול לעומת איכות חיים, או אני אמצא את האיזון על מנת לעשות גם את זה וגם את זה. וזה לא קל. יש מחקרים חדשים באופק, או דברים שיכולים אולי להבטיח לנו טיפולים יותר טובים, יותר יעילים, שינויים גנטיים, הנדסה גנטית, גזע. הטיפול האולטימטיבי היה לקחת את הגן התקין, להכניס אותו לריאות. להשתיל אותו בריאות. כן. יש כמה בעיות. קודם כל, אתה רואה שגן כזה צריך לחדור את רקמת הריר המאוד מאוד עבה. זה לא פשוט לחדור אותה. דבר שני, אם תיקח את כל הצינורות, הסימפונות, תחבר אותם אחד לשני, תגיע לקילומטר וחצי. אם תפרוס את הריאה, תגיע לשטח של מגרש טניס. אז לקחת את זה ולהחזיר את הגן התקין לכל התאים, מאוד לא פשוט. אבל עובדים על זה. והיום באנגליה יש מחקר לטיפול גנטי באינהלציה של גן תקין, שאנחנו מחכים, מקווה בשנה הבאה, לרשמות התוצאות, ואני מקווה שהתוצאות תהיינה חיוביות. אבל עד אז, הלכנו לדרכים שונות, והיום אנחנו מבינים שישנם סוגים שונים של מוטציות, שבאופן שבו המוטציה גורמת למחלה, אנחנו יכולים להתערב. מה הכוונה? ישנן מוטציות שלמשל אומרות, באמצע ייצור החלבון בטעות, תפסיק לייצר חלבון. ואז נוצר חלבון קצר. כן. ישנן מוטציות שגורמות לכך שהחלבון מאוד לא יציב. הוא לא מגיע לממברנה של התא, והוא מתפרק עוד בתוך התא. אנחנו יכולים למשל על הפקודה המוקדמת להפסיק לייצר חלבון, לתת תרופה שתדלג על התרופה, על הפקודה המוקדמת, ולייצר חלבון מלא. או לייצב את החלבון ולהביא אותו לתא. ישנם היום טיפולים נוספים באותם חולים שבהם הגיע החלבון למעטפת התא, אבל הוא לא פועל. אנחנו, פשוט הסטארטר לא עובד. אנחנו יודעים היום לעקוף את הסטארטר ולהכניס דלק לתעלה הזאת על מנת לפתוח אותה. אלה טיפולים שבעבר היו מדע בדיוני, היום הם קיימים. יש לנו היום בארץ כבר 2 חולים שמקבלים טיפול כזה שמתקן את הפגם הגנטי שלהם. הטיפולים האלה מאוד יקרים, אבל מצד שני, התוצאות מראות שינוי באיכות החיים שלהם ובמצב הריאתי שלהם. אז באווירה אופטימית זאת, ולאור העובדה שכשאני זוכר את המחלה בראשית דרכי הרפואית, היא הייתה מחלה סופנית בגיל צעיר, והיום אפשר לחיות איתה חיים מושקעים, אבל חיים יחסית טובים. תודה רבה. תודה רבה לפרופסור איתן קרם. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות, ואחריהן טיפול אישי בנושא רפואת נשים, ושיחה איתכם הצופים על שאלות ששלחתם. כבר חוזרים. התוכנית משודרת בחסות. מכניסים צבע למטבח עם סדרת המקררים המעוצבים של המקור. פשוט להסיר שיער בחוט, בידיים שלך. סליק, כוכבית 3306.